לקריאת היזכור, כולם מתבקשים לעמוד. יזכור. נזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה שסענו כנערות, ואת הפונדק הבודד עלי אור. את הישיש בקלסתר פניו, את האם בסודרה, את הנערה בצמותיה, את התא. את אלפי קהילות ישראל על משפחות האדם, את כל עדת היהודים, אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מידי הקורת הנאצי. את האיש שזרק פתאום, ובזעקתו מת. את האישה שחבקה את תינוקה על ליבה, וזרועותיה צנחו. את התינוק שאצבעותיו מגששות על פטמת האם, והיא כחולה וצוננת. את הרגליים. את הרגליים שביקשו מפלט, ולא היה מנוס. ואת שקפצו ידיהם לאגרוף, האגרוף שחפן את הברזל, הברזל שהיה לנשק החזון, הייאוש והמר. והם בריאה לבד. והם פקוחי העיניים. והם שהשליחו נפשם מנגד, וידם קצרה מלהושיע. נזכור את היום, את היום בצהריו, את השמש, שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו, גבוהים ומחרישים. נזכור את אלי האפר, אשר מתחת לגנים הפורחים. נזכור החי את מיטב, כי הנה הם מנגד לנו. הנה ניבטות עיניהם סביב סביב, ואל דמי לנו, אל דמי לנו. עד יהיו חיינו ראויים לזכרם. אני מתכבד להזמין לקריאת הקדיש את רונן טוסי, אבא של אלונה טוסי, תלמידת המשלחת. התגדל והתקדש מרבה. בעלמה דיברה כרותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. בחי אחרון או ביום אחרון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה או בזמן קריב, ואמרו אמן. יש למה רבה מברך ועלם, לעלמי עלמיה יתברך, וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנסה, ויתדר, ויתעלה, ויתעלל, שמד, וקודשה בריחו. לעלה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה, ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה, חיים וסבה וישועה ונחמה, שיזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה, ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, ועשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. Yeah.
גדולה שעטופה ביערות.